Talia, tu ne verras jamais notre film. Pardonne-moi, je n'ai pas eu le courage de te suivre jusqu'à ta mort. Esti. מה, הוא נשפך? לא, לא, נגמר לי הסוכר. כן? אסתי פה, היא מצלמת אותי עכשיו. וואי, זה יפה, יש לך צל. מה? אחורייך. אני מדברת אל עצמי בראי הזה. שואל. אולי אני תכף אתקלח ויהיו לי שערות רטובות? הנה, ככה אני בדרך כלל שם משהו כזה. זה קצת קלאסי. ככה זה מאוד קלאסי. אני לא קלאסי? ככה זה קלאסי, כן. רואים שכואב לי הראש? לא רואים כלום. לא. כלום, ממש כלום, שאני לא אגיד את זה גם. יש לך חום עכשיו? כן. רוצה לראות שאני מודדת חום? כי החום מרפא אותי. זהו, אז אני לא כל כך הבנתי את הסיפור הזה, אולי את יכולה להסביר לי. אני רוצה לצלם ולעשות עליהם מיליונים. כמו שאבי אומר. מה אכפת לך? אל תשברי את עמודת חום. נפל עמודת חום. אני אתן לך אחוזים, טליה, כמה את רוצה? מהמיליונים שאני אעשה? משהו צנוע. 5%. אסור לך לצחוק. מתאים לך שאני משתעלת? לא, לא, אם את משתעלת, אז אפשר לחשוב שאולי יש לך כואב ראש או משהו, אל תשתעלי. תכננת ארוחה, טליה? מה? תכננת את הארוחה? בואי תראה איך אני עושה. אני עושה את זה בידיים שלי גם. רואה איך אני רואה מרק? מרק. כמו דייסה של תינוקות. בפגישתנו היום, שאולי תשחקי את טליה. מה אני עושה? אז תצאי מעצמך. טליה, משחקת את טליה, אבל טליה משתנה, אז אני עכשיו לא יודעת איזה טליה. אז בגלל זה אני מבקש ממך לשחק אותה. איזה, את הקודמת? מה שבא לך. איך אני
את הקודמת אין לי כוח. אינג. אם היה לי כוח סך את הקודמת, אז אני לא הייתי משתנה. חשבתי שתנסי למשל... אוף, הטלפונים האלה. חשבתי למשל שתנסי לחשוב איך את נראית בעיני האנשים שבאים אלייך. את מבינה? אז איטליה הישנה, איטליה הקודמת כמו שאת אמרת, שבא לראות איטליה החדשה. מה שחסר לטליה החדשה, שהיא לא מתלוננת מספיק. זה איכשהו מקום, אני חושבת שאת נהיית יותר מדי בסדר כזו אחת שלא מתלוננת. מה? מתלוננת? כן. את מדברת את זה בסגי נהור. אני מדברת את זה כפי שאני רואה. לא, באמת? באמת. זה לא בשביל הסרט, זה בשביל האמת. אה, רגע, קודם מתלוננת? קודם היית אחרי כשהוא מתלוננת, כן. באמת? כן. עוד יותר מעכשיו? עכשיו את לא מתלוננת. עכשיו את מתלוננת? ולי נראה שאתה מתלוננת. מה? באמת? עכשיו את אומרת... אני מתלוננת. זה אחד הדברים שאני... זה מה שמדאיג אותי. זה מה שמדאיג אותי. למה? שאת לא מתלוננת. אבל אני... זה אחד הדברים שאני הבנתי שאין לי מה להתלונן. אני אימא לבול בטענות לאף אחד, אני רואה אותך עכשיו מוסתרת, כאילו. את יודעת ששמים אנשים בטלוויזיה שהם יהיו בצל? כן, ואני רואה רק את הצללית. כאלה אומללים, לא רוצים שידעו מי הם. לא רוצים שידעו מי הם. אז את יכולה לעשות איזה וידוי עם פנים מוסתרות. אוקיי. יאללה. קודם ראיתי את האצבע. ואני רואה שיש לך צוואר מאוד יפה. תעפתי את הכל. תעפתיק את הכל. הייתי יכולה להיות דוגמנית, אבל לא נתנו לי, המרגן שלי הרביץ לי. לא הצלחת לעמוד. גם התייחסו אליי כולם מאוד לא יפה. כולם מרביצים לי. למה? מי זה המרגן הזה? המרגן, תראי, אני איפה שהגעתי, אז כל הדברים התייחסו אליי לא יפה. הם תמיד... קודם ניצלו אותי, ואחר כך זרקו אותי והבטיחו לי שאני אהיה דוגמנית, או שאני אהיה שחקנית, כאלה דברים שתמיד נורא רציתי להיות. כמובן, מי לא רוצה להיות? אז מה קרה לך? אז הם ניצלו אותי, וככה הגעתי למה שהגעתי. למה הגעתי? לזנות. אז מה הקשר? מה... למה נמצאו? תראי, לא הייתה לי ברירה. יכולתי להיות דוגמנית או שחקנית, אבל הדברים רימו אותי. אז מה הקשר? תראי, אוי, את לא מדברת לעניין. את מטילה אחריות על אחרים. מה? לא, אז בגלל זה אני התארתי מזנות. כי אף פעם לא נתנו לי לעשות את מה שרציתי לעשות. ביי, תודה. מה רציתי לעשות? מה... ומה שאת עושה עכשיו? טוב, עכשיו את הגעת ל... יש לך... בזכות הזנות את הגעת לבית גדול, אני רואה. עם כמה עוזרות. תשמעי, אני לא סתם זונה. כן. אני סטאדור מנוכיסטית. את עושה מיוחדים? דרך אגב, זה לא דיונים ודברים כאלה. מה? אני רק מרפיצה. יש לי בבית שוט כזה מיוחד. יש לי מגפיים, זוג, כן. אבל מיוחדות, עם עקב שאפשר לברות בו, להכניס לגברים. ותתפלאים, הגברים ש... מזמינים אותי לסשן,
הם גברים שלא רוצים אפילו ציונים, הם רק רוצים מכות. הם רק רוצים שישפילו אותם, ובזה אני טובה. בגלל שהם עשו לי כל כך הרבה רע, יום אחד תפסתי שאני הייתי יותר מדי טובה, והבנתי שמה שהם כולם רוצים זה בעיתות והשפלות. ואני עושה עם זה ברוך השם הרבה כסף. אני רואה. אם רוצה, אני יכולה להיות דוגמנית, שחקנית, כי יש לי את הכסף לקנות כל דבר. אני רואה שיש לה גם כלב גזעי פה שמעולף. הכלב הזה הוא נושך את הקליינטים שלי. הם אוהבים את זה. הוא גם מושך לפעמים ככה? הוא מושך להם את הקרסוליים. כן. ו... זה מה שמעניין זה שהוא נראה כאילו לא אגרסיבי, אבל הוא... הוא נראה ככה, אבל אותך הוא לא אינשור. כי הוא קולט שאין לך עניין בזה. הוא מעולף. לאפת אותו לכיוון זה, שיקלוט מי רוצה ומי... הוא קופץ, ויש לו קפיצות לגובה, הוא יכול לקפוץ טאק, לנשום לך את הצוואר. הוא צוחק. הוא יכול גם להפתיע. העוזרת שלי הזאת, אני שכרתי אותה. כן. והיא צוחקת. מבינה? אני משלמת לה על הצחוקים. נו, שתצחק לנו קצת במצלמה. האם אפשר, האם היא צריכה להיות גם כן חסויה או שאפשר לראות אותה כפי שהיא? אותה אפשר לראות, היא עוזרת, היא לא... ו... תוציא את המכנסיים מהתחת. אני מנסה ללמד אותה להתלבש כמו בן אדם, אבל זה לא עוזר. זה לא עוזר, לא. זה כבר אחרי ניסיונות שהיא נראית ככה? תראי, היא קונה בגדים כל הזמן, ככה. כל המשכורת היא קונה בגדים, את בטח מאכילה אותה גם. אני מאכילה אותה כדי שתהיה שמנה. לא תראה כמוני, חס וחלילה, ותגנוב לי את הקליינטים. כן, זה אין לך מה לדאוג, אני חושבת. לא נורמלית העוזרת שלך, היא שמה את הקריות והכיסא נופל. תראי, הכיסא הזה לא מאמין שהוא יכול לסחוב כזה דבר. את אומרת על הגינה שלי, איך היא מתפתחת? זה ממש, השיש. מה? השיש. טוב, היה הוא נורא מוזנח פה. היה מוזנח, וגם זה תלוי איך את מסתכלת על זה, אם את, יש לך בראש כל מיני גיונות כאלה, פאר, עם... חייב להיות עם גדר כזאת ועם רזמה ואם יש גז בשבילי הקטע הזה לא נחשב ל... כי יש פה בלון עם גז זה... מבינה? זה לא מסוכן? מסוכן, מה לא מסוכן? הכל מסוכן לא מסוכן לחיות זה מסוכן, זה הכי מסוכן. איזה יופי. עכשיו אני כל יום יושבת עם זווית אחרת, היום זה עם הפנים לקיר הזה. איזה פאר. עכשיו אני מגלה פה שיש כזה שעת
בטור ארוך רואים הרבה זמן את השמיים. זה לא משהו? זה לאסתי? מה אסתי? אסתי אוכל? מה זה? מרק נהדר. מרק? זה די סנירה, אבל זה מרק. אני שמה לה. טעים? זה צריך מלח. נראה לי שזה לא טעים. מה זה הלבן הזה? זה בצע. מבינה על מה אני מדברת? המושגים של הצלחה, של מה אני רץ של הזמן? מה זה בכלל הזמן? אין לי זמן, אני צריך להספיק זה וזה וזה, אוי, לא הספקתי זה וזה, אז מה שווה כל החיים שלי ומה אני שווה אם לא הספקתי? או מה בכלל כל האמביציות וכל ה... אוי, אלוהים, הקריטריונים האלה. לא תודה, תגידי לה שעדיין לא, אבל תודה על ההצעה. מחר, מחרתיים. כל כך נהנית מהעצמם הזה. איך הוא גדל, למרות שאני לא שמתי לב אליו. את רואה, גם נגלי ש... גם לזה חוזרים, את רואה? מה, ל... אנחנו חוזרים לסיפור שאת חושבת שהכל... לא, הכל דרכך, זהו. תראי, אני... זה משהו שאני מנסה לה... אני עובדת עליו להבין אותו. אני מאמינה שזה כך. לא רק דרכי, אני מאמינה שכל מה שקורה לך זה דרכך. כל מה שקורה לי זה דרכי. אז איפה הפגישה? זה הדבר הכי מעניין בחיים. איזו שאלה נהדרת. פגישה זה האש. תראי, פגישה צריכה לאפשר. אני דרך אגב, שתדעי לך, כשאנחנו נפגשנו שתינו, הרגשתי שאני נותנת לך את כל הספייס. זאת אומרת שאת העיקר. הנה את רואה, ואני אמרתי שאני נותנת לך את הכל ואת העיקר. שזה אפשרנו אחת לשנייה את הגישה. כל אחת התפנתה מעצמה. ואני התפניתי מעצמי, מהטענות שלי לחברים באותו יום הולדת. ומהבחירה שלי ש... תראי, זה שאמרתי כל הזמן, לא רוצים אותי החברים. לא באים אליי, לא אוהבים אותי, לא חכמים, לא זה, חושב את עצמו ההוא, זה כל מיני זה. ופתאום עזבתי את זה לרגע, ואמרתי, למרות שאני ככה במצב כזה חלש וזה וזה. אולי הם חיכו לזה, שתהיה פעם אחת חלשה, כי נראית תמיד חזקה. אז אולי ככה אפשרתי להם לאהוב אותי. אז שוב פעם זה אני אפשרתי להם לאהוב אותי. כן? אז קיפי נדעת, אני לא רוצה להיות חלשה בשביל זה. זה לא שווה. לא רוצה להיות חולה בשביל זה. כוסוכתה, אני רוצה לחיות. אם אני צריכה להיות חולה בשביל שיאהבו אותי... הבנתם?